לדעת, אירן, למה אני מלחיצה אותך? כדי להרוס לי את החיים, בגלל זה, בשביל זה. חוץ מזה. את יודעת מה התאריך היום? לא. היום, לירן, יקירתי, ה-29 במרס. ואת יודעת מה קרה היום לפני 72 שנים? איך אני אמורה לדעת? את תמיד מספרת לי. את גם מעדכנת אותי כל יום בתאריך. אז זה בדיוק למה אני פה. היום, לירן, יקירתי, נולד יהודה ברקן. אנחנו עושות בדרך כלל ביום מיוחד שכזה. אנחנו משחקות משחק. מה היה קורה, לירן, אם יהודה ברקן לא היה נולד? אם יהודה ברקן לא היה נולד, ליגאל שילון לא הייתה קריירה. יופי של עולם, אם אתה צוחק, ואני עושה. אם יהודה ברקן לא היה נולד, כנראה שלא היינו יודעים שקיימת עיר כזאת בשם טבריה. נכון. אם יהודה ברקן לא היה נולד, אוקיי, לקולנוע הישראלי מעולם לא הייתה דמות אב. אם יהודה ברקן לא היה נולד, כנראה שלבחור מזרחי לא היה סיכוי לצאת עם בחורה אשכנזייה. אם יהודה ברקן לא היה נולד, כן, כן, לא היינו צריכים לענות על השאלה. כמה ביצים? כמה שיש! כמה שיש!